כמה דקות יוצא המשחק המסקרן בין מכבי תל אביב לפנרבחצ'ה לדרך, שתי הקבוצות בחימומים אחרונים מיד הצגת השחקנים. ז'לקו אוברדוביץ' בהיכל, המאמן שזכה יותר פעמים מכל מאמן או שחקן אחר ביורוליג. חזרה בולדה, רואה את הנתיב הזה, איזה יופי של מהלך, יונה בולדה. יפה מאוד, זה כבר מהלך שני, אוברדוביץ' כבר עם שני עונשים ושני שחקנים שלו, עכשיו הולך להחליף את השני, לא מוכן לקבל סלים קלים. בינתיים מכבי מענישה בצד השני, ארתור חובסקי. כל צריך לעשות עם זה משהו, דיקסון בעקבותיו, שולחים את זה לטיוס שנחסם שם על ידי וסלי, וזוסמן מחתים את טיוס, מתקן, ומכל זה יצא סל. הוציא את זה עכשיו לדיקסון מרחוק, מחתים, מלי כדור חוזר, נחסם נקי מצוין, ומכבי תל אביב למתפרצת, שולחים את טיוס, הנה מגיע התיקון מאחור, נוריס קוט. וזוסמן, שם תומאס, זוסמן מרים את הזריקה, וקולה יובל זוסמן. מאוד מרשים, גם הביטחון שלו. שלוש שניות, שתי שניות אחרונות, דיקסון לוקח את הכדור האחרון, שם אותו בפנים, סיומו של רבע ראשון, מצוין של מכבי תל אביב, 24. על אלופת היורוליג, פנרבחצ'ה, 35 נקודות. פנרבחצ'ה מאוד בטח מאומנת, אבל גם שחקנים מספיק חכמים שיכולים לנצל את הדבר הזה. עולה גם את זה, בדקות של דיקסון, פנרבחצ'ה קולעת 18 נקודות, בשש הדקות לפני כניסתו היא קלה 2. קול מהפינה, דויאק, נוריס קול. שוב בולדר עם עבודת ההגנה הטובה. צריך לעצור אותו, זהו פייר ג'קסון. מרים את בולדן, והנה השתיים שלו. מה, ג'ונה בולדן? פשוט תענוג לראות אותו. גם במהלך האחרון של תומאס, וגם בשלשות של בולדן, הגבוהים של פנרבחצ'ה כל כך ארוכים, משנים הרבה מאוד זריקות. קול מהפינה, נכנס! שלשה. יש מצ'אפ טוב בין ג'קסון ל... לדיקסון, אה? כן, רול, הנה רול, נקודות. מייקל רול עם נקודות ראשונות הערב, הערב הוא עם שתי נקודות בלבד, 0-4 מהשדה. יש נקודות, וגם עבירה, וואו, איזה מהלך. זה כבר פאנץ'. זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את פייר ג'קסון. חכה למגזי, אנחנו רואים אותו פה, הוא מחכה, הוא יודע שהוא הולך להוציא את העבירה, וכשהוא רואה שזה קורה, מהר מאוד האינסטינקטים שהוא זורק את הכדור. זה לעבור שם, מוציא את זה לבולדן, 7 שניות לזרוק, ג'קסון מרים מעליו את דיקסון, מסדר לעצמו את הזריקה, בום! פייר ג'קסון, פנטסטי! עובר את דיקסון, מגיע לתומאס, לא זורק, קול לוקח את הזריקה מהפינה וקולע גם את זה. ומכבי תל אביב, פותחת מעברים, ובורחת ל-12 הפרש. תומאס רוצה את הכדור, הולכים אליו. וסלי שם פוקח עין, איזה כדור, פנטסטי, ונוריס קול, אומר לתומאס תודה. האם קול רואה אותו? האם הוא רואה את טיוס שממתין, הוא רוצה לבד, הוא מסיים את זה. מאוד, וזה הקצב שמכבי רוצה לשחק, ואיכשהו דווקא הלחץ של פנרבחצ'ה גרם למכבי לעשות את הדברים שאולי לא הייתה עושה אם לא היו לוחצים אותה. וזה טיוס, איזה כדור, נהדר, אנחנו רוצים להוציא. פנרבחצ'ה עם 4 ועוד קבוצתיות, תל אביב עם 1 בלבד, פייר ג'קסון לוקח גם את זה, וקוליה. אם מכבי תל אביב מנצח את הערב, יש כאן MVP אחד, ברור. נעל לכל ספק, קוראים לו פייר ג'קסון. רול לוקח את זה. מדויק. יפה, אז אם אתה מצליח להחזיק את הכדור הזה השנייה 24 ולעשות צל, אבל זה קצת משחק באש. קול. שש שניות. קול מצליח להשתלט על זה, מרים זריקה, איכשהו זה נכנס. זה הערב של מכבי. כן, אם זה נכנס, אז כנראה זה הערב של מכבי תל אביב. כדור נופל לידיים שצריך, הנגיעות הנכונות, יש ימים כאלה.
ג'קסון. בולדן. לג'קסון. יש לו את הנקודות. פייר ג'קסון. MVP הערב. חד משמעית. בגדול. מה לא הוכיח היום? אמרנו, בדקה הראשונה אפשר להרגיש אסרטיבי, אגרסיבי לטבעת. לא חיכה שדברים יגיעו אליו. לא ניסה להיות הרכז השמרני. לקח את הדברים. זהו. מכבי תל אביב עם הניצחון הכי גדול שלה, העונה על אלופת אירופה, אלופת היורוליג, פנרבחצ'ה, עם אוברדוביץ', 82-73, ואחרי ההפסדים האחרונים במוסקבה ובאתונה, מכבי ניצחון חשוב שמשדר מסר, כאן בהיכל לפחות, אנחנו יכולים לכל אחר.